אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. אם אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, אז יודעים שאברהם הוליד את יצחק. תשובה, אומרים חז"ל, אלה תולדות יצחק אברהם. אמרנו שנלמד תולדות יצחק, והוא מתחיל באברהם. היה צריך לומר, אלה תולדות, אם כבר, אלה תולדות יצחק בן אברהם, יצחק נולד מאברהם. לא. תולדות יצחק הם תולדות אברהם. אומרים חז"ל, מילתא עמיקתא, יצחק נקרא אברהם. אלה תולדות יצחק, אברהם. ואברהם נקרא יצחק. יצחק נקרא יעקב, יעקב נקרא יצחק. זה מילתא עמיקתא, שקשור לחשבון 400 שנה במצרים. ממתי מתחיל החשבון? מאברהם, מיצחק, מיעקב. אברהם יצחק, יצחק הוא יעקב. זה סוד גדול שנקרא רוח האבות בבנים. רוח האבות, נשמת האבות, זורמת בבנים. ובבני בנים, עד סוף כל הדור. משהו מנשמת האב זורמת בבן. האב חי בבן או בבת. מבחינה ביולוגית, נו, ידוע, גנים, כרומוזומים, זה לא מעניין אותם. אנחנו מדברים על ירושה הנשמתית, שהרבה יותר עמוקה. כי למשל, אם האבא השתזף, הוא שזוף. הוא עובד במקום, שר הרבה שמן, הוא שזוף. הבן לא נולד שזוף. הגנים לא משתזפים. הכרומוזומים לא משתזפים. אבל הנשמה, כן. אם האבא הוא צדיק, הנשמה שלו מזדככת, וזה עובר לבן. או להפך. מה אשם הבן? הוא לא אשם. ומה זכה הבן? הוא לא זכה. קיבל במתנה. יש פה הספר כל הנבואה, היגיון העברי השמעי. צריך שיהיה ביישום. למעלה. פוקד אבות, פוקד אבון אבות, על בנים, על שלישים ועל ריבעים. תודה רבה. כלומר, אם האבא עושה עבירה, נענש הבן, הנכד והריבע. מה שקוראים בעברית נין, זה נקרא ריבע. מה שקוראים בעברית נכד,
זה נקרא שילש. אז יש לך שילש, יש לך ריבע. זה זורם. כמובן, אפשר להסביר את זה במובן החינוכי. החינוך זורם, אפשר גם במובן הנשמתי. אלא יש חסד, פוקד עוון אבות ובנים, על שלישים ועל רבעים, אבל לא אהביו, כאילו שומרים מצוותיו על אלף דור. בספר הזה, עמוד ריש למד זין, בראשית רבה, פרשת תולדות. אברהם נקרא אברהם, יצחק נקרא אברהם. דכתיב, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם. הוליד, לא. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם. יעקב נקרא שמו ישראל. דכתיב, לא יעקב יאמר עוד שמך כבן ישראל, יצחק נקרא שמו ישראל. דכתיב, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב. שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב. אברהם נקרא ישראל. רבי נתן אומר, מילתא מיקתא היא, ומשה בני ישראל אשר ישבו בארץ ישראל ובארץ כנען ובארץ גושן 30 שנה ו-400 שנה. בני ישראל, בני יעקב, בני יעקב לא ישו, בני אברהם. ואברהם נקרא ישראל, ישראל נקרא. מה שאמרנו, אלה שמות בני ישראל ובני ישראל מת יעקב, ראשית רבה, ראש פרשת תולדות, מתנות כהונה, משמע יעקב גם הוא אחד מבני ישראל. איך יעקב הוא אחד מבני ישראל? הרי שיצחק נקרא ישראל. לפי מדרש חז"ל, שם האבות עובר לבנים, זאת אומרת תכונותיו ורוחו של האב עוברים לבנו. וכמו שאומר רבי זכריה בעל המאור, שהרי ביעקב אנו רואים את יצחק כאילו הוא קיים. זה המאור הקטן. המאור רבי זכריה לוי, לפעמים המאור הקטן, לפעמים המאור הגדול. אמנם דבר עמוק, זה יש בזה נחמה. הדבר הכי עצוב שיכול לקרות לבן אדם זה למות, ולפעמים גם היו לו חיים קשים, אז זה מעורר שאלות כבדות. ואלה היו לו חיים טובים טובים, הכל היה טוב, הוא מת ב-120. גם זה קצת עצוב שהחיים נקטעים. אבל אם החיים חיים קשים, אז מה יהיה? תשובה? הוא ממשיך לחיות בבן שלו. אבל הבן שלי זה מישהו אחר? לא. הנשמה שלך אוכלת? היא בבן שלך, הוא בנכד, אז אתה נצחי. כמובן יש עוד נחמה, תחיית אמיתית. יש עוד נחמה, עולם הבא. יש עוד נחמה, כלל ישראל. כלל ישראל נצחי,
אתה זורם בכלל ישראל. יעקב אבינו לא מת. לא מת. אומרת הגמרא, וקברו אותו. אומרת הגמרא, מה אתה מקשה קושיות כאלה? קברו אותו, אז מה? יעקב זה עם ישראל. עם ישראל זה יעקב. מה? זרו בחיים, אף הוא בחיים. אבל הוא לא בחיים, זרו. הוא זורם בזרו. הוא נמצא בזרו. הנשמה שלך נמצאת בבן שלך. רגע, אבל אני חי. בכל זאת. אז יש לי פיצול אישיות. יצאת בזול. אם יש לך 10 ילדים, פיצול גדול. אחר כך הוא מת, הנשמה היא בבן. אבל זה לא אני. זה כן אתה. זה באמת. מתעניקת. אומר הנזיר, אמנם עבר, אמנם דבר עמוק, מתעניקת. סוד הגלגול. רוח אברהם עובר בבנו, ובן בנו יעקב, וכולם ישראל. כלומר, נשמה זה לא דבר שהולך לאיבוד, נשמה. גוף, קלה. נשמה לא. כי נשמה היא חלק אלוקה ממעל. בספר תניא הוא כותב, חלק אלוקה ממעל ממש. שלא תגיד זה משל, זה מליצה. ממש. וחלק אינו קלה. לכן הוא זורם בבנים. זה נקרא סוד הגלגול. גלגול, נשמה של אדם א' זורמת באדם ב'. לא! אדם ב' הוא אדם א', לפי זה. כן? בתוך חבר שלך. ודאי. גם בתור שונא שלך. לכן אסור לסנוע. כי אם אתה שונא, אתה שונא את עצמך. כי יש בו נמצא. אז נשמה של אדם א' עוברת, מקבלת גוף אחר רזרבי. כן. הבנתם מה שהוא שאל? אני לא. אתה אומר, כיוון שהבן מקבל מאביו, והנכד מאביו הוא מסבו, ואני אומר, אז יש לנו טונות של נשמות. זה מה שאתה רוצה לומר. כן, אז מה? יש לך נשמוסקופ? נשמומטר? מצד מה? הנשמות שלנו יותר גדולות. הרב קוק יש לו פרק, בורות הגודש כך ג', שאדם בדור שלנו שואב לדבקות אלוקית, אבל דבקות אלוקית זה לאלה לאלה. וראשונים כמלאכים. אנחנו בני אדם, ויהיו ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים. אז אתה חמור? שואב דבקות אלוקית, חמור. אמר לו. נכון? ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. אבל בני אדם גדולים, מלאכים.
גדלות אישית וגדלות סוגית. יש פריט מסוג ירוד, אבל הפריט הזה מופלא. ויש סוג מעולה בפריט הזה ירוד. יופניים זה ירוד לעומת מטוס. אבל יש אופניים משוכללות ב-30,000 שקל וגם איזה. אבל זה אופניים. יש מטוס כזה ישן עושה פיפיפיפ. אבל זה מטוס. הדורות הראשונים היו אופניים משוכללות. ואתה מטוס דפוק. אז יש גדלות אישית וגדלות סוגית. נוסף לכך, אתה תמיד יכול לשפץ את עצמך. מה שאתה משפץ זה עובר לבנים. אבל כל זה, אתה מסוג יותר גדול, כי אתה מטוס והוא אופניים. אבל מה נושא יותר טוב? מטוס מקורקע או אופניים תקינות? אופניים תקינות. תקנו לו מטוס ואופניים שיבין. אם כבר שאלת, עמוד ר' למד ח'. נשמות חדשות וישנות. מן העת שנברא אדם הראשון ואילך, עד ביאת המשיח, התיקון נעשה מאז, התיקון הנעשה מאז הוא לנשמות שיהיו חדשות. כאשר צדיק מכוון כוונה גמורה, טובה, יכול להמשיך נשמה חדשה. ואילו הנשמות מוכנות שלא לחטוא כשאר הנשמות. יש נשמות חדשות. מי למשל? הנזיר, הרב קוק, רש"י, אריזל. זה לא נשמות רגילות. אבא בן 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 ופתאום התפוצצו את הדירה. אלה נשמות חדשות. בזמן הזה אין בנו כוח רק להמשיך נשמות מבריאה, יצירה, עשייה, שאין נשמה, רוח, נפש, אבל עתיד לבוא אחר התחייה יבואו נשמות חדשות יותר מעולות, שאין מעולם האצילות מבחינת הנשמה האצילות שהיה לאדם הראשון הנקרא זיערה אילאה. כל הנשמות היו כלולות בנשמת האדם הראשון כשנברא ונקראות ישנות. וקצת נשמות שהיו כלולות בנשמת האדם הראשון, אלו נקראות נשמות חדשות. ויש מדרגה אמצעית. נשמות חדשות בבחינת מה? ולא לגמרי. וכאשר יתוקנו, תהיה מעלתם גדולה על כל שאר הנשמות. הבנת? שום דבר. זה העונש. אז יש נשמות ישנות. יש נשמות חדשות. יתר על כן, למשל, גר צדק, בן אברהם אבינו. איזה בן אברהם אבינו? גר יורת צדק, בת שרה אימנו. איך זה מגיע? אנחנו בני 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 בני. אבל איך? תשובה. שרה עקרה, אין לה בנים. מי מהכרה? ודאי אין לה בנים. אלא יש לה נשמות. כשההורים מתחתנים, הם מולידים נשמה וגוף. אם נולד גוף בלי נשמה, מסכן. הפלה. גוף בלי נשמה.
אם כן יש גוף, אם נשמה. שרה ימינו, נשמות בלי גוף. אז מה קורה לנשמה בלי גוף? כלום. רזרבית. אז אולי תתכנס בגוף? לא, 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 לא. בגוף יש נשמה אחרת. סליחה, נשמה. תפוס. לא, סליחה. אז מה יהיה עם כל הנשמות האלה? גוף שאין נשמה. איך קוראים לזה? גוי. גוי? זה גוף של גוי? נשמה זניחה של גוי מיותרת? ונוחתת בפנים? נשמה שנולדה מאברהם ושרה. היא נמצאת בפנים. לא נעים. משהו לא תקין. מתגרדת מזה. איזה מין גוף זה. איזה מין פנימיה זה. ובסוף מתגייר. אז זה נשמה שנחתה בגוף של גוי. פעם אחת אמר לי, מפורסם, הרב יונגשטיין, אני צריך לתת שיעור לחילונים להסביר מה זה גר. איך גר נהפך ליהודי, מה זה, סגולה ישראלית, מה זה. תסביר לו, זה כמו צנחן שצנח בקוצים. הוא שומע את זה כמעט מתעלף. אמרתי, מה קרה לך? אני צנחן וצנחתי בקוצים. אמרתי לה, אתה רואה איך זה מן השמיים? כדי שתוכל להסביר. מאז הוא הוציא את הקוצים. הוא רוצה לשאול. אם גר צדק קודם נולד ביהודי, לפני שהיא גאיר, ואז התגאיר, אז יוצא שכאילו, האם עדיין הנשמה, לפני שהיא גאיר, רואה לי את ההמשכיות של הנשמה, או שזה... לא הבנתי כלום. גאיר, יש גויה, נולד להם בן, והנשמה שנזרקת היא נשמה של שרה ימין. היא נזרקת בגוף. אני לא מבין כלום מה אתה אומר. גוי התחתן עם יהודייה, אז הילד יהודי. כן, אבל האם הוא ממשיך את האבא, כי האבא הוליד אותו לפני שהתגייר? הוא לא ממשיך את הנשמה שלו. אתה שואל, האם אבא יהודי, אבא גוי עם היהודייה, יש משהו גוי בילד? זה השאלה. האם הוא ממשיך את הנשמה של האבא? כי האבא עוד לא התגייר. האם, אז האם יש משהו נשמה של האבא? כלומר, אם יש משהו גוי. לא, גוי. משהו דווקא נשמתי יהודי. האם... נשמתי יהודי? לא, כאילו אברהם... אני לא מבין מה אתה אומר. האבא, אחרי שהוא עוד את הילד, הוא מתגייר. האבא גוי, האמא יהודייה. כן, עכשיו אנחנו עולים ילד, והוא מתגייר אחר כך. הוא מתגייר. הרב אמר שקיבל את הנשמה, כן. לפני, נכון. גר שמתגייר. גר, גוי, שמוליד ילדה, והוא מתגייר, והיא מתגיירת, והיא יכול להתחתן איתה, מתורה איתה. כמובן, החכמים גזרו שהגויים לא יגידו... אין לו ייחוס. הוא מקבל נשמה של שרה אימנו. אני מדבר עברית ברורה. עכשיו, אם האמא יהודייה ואבא גוי, הוא לא מקבל נשמה מהגוי, אלא רק מאמא. אבל הוא יהודי לכל דבר, זה לא קשור לגיור. בין שהאבא יתגייר או לא יתגייר, האבא מתגייר, זה לא עושה אחר כך חיבור למפרע של הנשמה. הוא יכול להתחתן איתה.
מדורייתא. בסדר? נחזור לענייננו. כי התרחקנו. אז הנשמה של הגר זה נשמה של שרה אימנו. רק היא חיכתה. נתפוס איזה טרמפ במקום אפשרי. ואז מתגייר. אם כך הגרים הם חשובים מאוד. מה זה לא ידעתם? על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני ישראל ועל פליטת בית סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו. חמש מדרגות עליונות על הצדיקים, החסידים, זקני ישראל, תמר בית ישראל, פליטת בית סופריהם וגרי הצדק ועלינו. אז גרי הצדק הם מדרגה גבוהה. אני לא מדבר על גרי הבלוף. לעתיד לבוא, מסכת עבודה זרה, דף ג', המשיח, הצלחת מדינת ישראל, וזה, באים המון גויים ורוצים להתגייר, כי אז הם מרוויחים המון, כמו כל מיני מדינות בבוץ. באים לבית דין, עם זקן, עם פאות, עם כיפה, עם תפילין, עם טלית, מתנדדים חזק, למדו בעל פה דברים, מגיירים אותם. פתאום נלחמה. נלחמת גוג ומגוג. אז הם שואלים את זה, מי זה? גוג ומגוג. באים למלחמה, זורקים את הטלית, זורקים את התפילין, זורקים את הכל ונעלמים. אמר רבי יצחק, והקדוש ברוך הוא צוחק, שנאמר יושב בשמיים יצחק למו. אמר רבי יצחק, אין יום שהקדוש ברוך הוא צוחק יותר מזה. רבי יצחק, יצחק צוחק. זה גרי בלוף. יש כיום במדינת ישראל. שאלתי מנהל סמינר לגרים, איך קוראים לזה? משהו לגרים. הכי טוב בארץ. מה? איך? לא. אזרחי. הכי טוב. אמרתי לו, כמה נשארים יהודים? הוא אומר 50%. בלא טובים 30%. סיפרתי את זה לרב שבקיב הזה, צחק לי בפנים, 10%. ראיתי דוח, היועץ המשפטי של משרד הדתות, 10%. זה הרבה בלופים. אני הייתי בבית דין לגיור. אני תמים. מזל שהיה לידי תלמיד חכם, קדוש, צדיק. הוא היה רם בישיבה הזאת, הרב מאי. וחריף. אני שואל, מה מברכים אחרי האוכל? ברכת המזון. תגיד ברכת המזון, אני אף פעם לא אוכל לחם. הוא שואל אותו, ואורז? אני לא אוכל אורז. אני שואל אותו אורז. אז הוא שואל אותו, ואחרי שירותים? הוא לא יכול לומר שהוא לא אוכל שירותים. חכם זה הרב מאי. אני אומר לו, איך הילדים? מעולה. הוא אומר, איפה הילדים שלך לומדים? איזה בית ספר? דתי? לא. שלום. שבוע הבא, כולם הילדים בבית ספר דתי.
אני שואל, ומה הם עושים בזמן הפנוי? מבלים מכל מיני חברים, דתיים או לא לא דתיים. שבוע הבא, כל הילדים בבני עקיבא. אני אמרתי לילד, אפשר לדבר עם הילד? כן. אתה בבני עקיבא? כן. מתי זה בני עקיבא? מי זו שעה? אני הייתי בערב של שבוע הבא. כולם באים. מתי בני עקיבא הערב? איך קוראים לדרכך שלך? לא יודע. שבוע הבא, כל אחד לך. חידשתי חידוש. מי שלא בבני עקיבא, לא יכול להתגייר. חידוש עצום. אפשר לספר לבני עקיבא על הדבר הזה. טוב, בקיסור, הרבה רמאים. היה עוד רב אחד איתי. רב מאוד מאוד חכם. מפורסם, הרב אליעזר מלמד. בגר צדק, הוא תלמיד שלו. כזה צדיק, עם פירות, עם זקן, עם זה. שאלתי אותו, מה אתה לומד? משנה ברורה, מה למדת? סימן ראשון, מה כתוב שם? אני יודע משנה ברורה בעל פה. ירבו גרים כאלה בישראל. בסדר, הנה אישור. למחרת, נסע לרוסיה, להביא משם את החברה שלו הרוסית. מיד נתן הוראה לכל בתי חולים לא למול אותו. רמאי ללוקס. אנשים הרוסים, רמאים. נשאר גם רמאי דקדושה. זה בסדר. הוא אומר לו, אתה רוצה לאכול? הוא אומר, אין מספיק אוכל. לא, לא, לא. רמאי. טוב, עד כאן הסוגריים על הגרים. אם כן, האבא מתגלגל בבן. וכן הלאה וכן הלאה. האמת היא, הוא מביא, שחכמי ישראל נחלקו דעותיהם. יש אומרים אין דבר כזה. יש אומרים יש דבר כזה. מחלוקת. יש אומרים אין דבר כזה, אבל אם יש... שכחתי עוד משהו. כמובן, זה כתוב בספר הזוהר. ספר יוב. הן כל אלה יפעל אל פעמים שלוש עם גביה. שלוש פעמים. ארבע, אתה אומר, סך הכל ארבע. גלגול, גלגול, גלגול. איפה הרמב"ן על התורה מדבר על סוד הגלגול? ייבום. מסכן. אבא מת בלי ילדים. הוא מת. אז איך תמשיך נשמתו? אחי, התחתן עם אשתו, נשמתו בא. ונקרא על שם אביו. לא חייבים לקרוא את שם אביו. אביו יכול להיקרא אברהם, והוא קוראים לו מוישה בר. זה לא קשור. אבל זה... זה המקור, זה הרמז בתורה. כמובן אפשר להסביר בפשטות. אמא זה אמא, טוב. אח, חצי דומה לאחיו, כן. אז יש לנו אמא חצי, אח רבע, שלושת רבעי. אפשר לומר. אז זה מבחינה ביולוגית, אבל לא מבחינה נשמתית. פירוש הרמב"ן על התורה.
עניין. עניין הייבום וסודו וחליצה וטעמה כבר הזכרתים, והוא בראשית למד חט חט. כי זה ייבום יהודה ותמר. פירוש יוב, פעמים שלוש עם גבר. רוח אבות בבנים. יש פה הרבה על זה. עמוד רש למד. שכחתי. יש גם גלגול בחיים. אדם חי מקבל נשמה רזרבית. יש לו שתי נשמות. מה צריך שתי נשמות? הוא צדיק גדול, מוסר נפשו, מקבל נשמה נוספת. שדרוג עצום. כמו שיש לך מחשב, אתה יכול לשדרג, להוסיף איזה... יודעים איזה משהו. יש גלגול בחיים הנקרא, הרי אתם מכירים מקרה כזה? אדם א' בתוך אדם ב'. אתם לא ראית? לא? הרב ציון, לא ראית אדם א' בתוך אדם ב'? לא? אשתך לא הייתה בהיריון? יש אדם א', ובפנים אדם ב'. מזל טוב, מזל טוב. עכשיו הוא יודע. לכן זה נקרא עיבור. נשמה של אדם א' בתוך אדם ב'. שלפעמים, עמוד ריש למד א', יעשה אדם מצווה גדולה, ועל ידה יזכה שתתעבר בו נפש או רוח או נשמה של צדיק גדול. כמובן, הצדיק הגדול, הוא צריך למצוא שם דירה מתאימה, דירה קדושה, דירה עליונה, אז הוא מוכן לבוא, הצדיק הגדול. האדם הזה פתאום נהפך לאדם אחר. לא שהוא נהפך מצדיק לרשע, מצדיק לא עוד יותר צדיק. זה נקרא סוד העיבור. יש גם הפוך. אדם הוא רע, מכניסים לו נשמה של אדם רע. דיבוק. מגיע לו. עונש. דיבוק. לא הכל. פעם אחת הוציא דיבוק בטלוויזיה. מאישה. אחר כך היא הודיעה שהיא קיבלה כסף לעשות הצגות. האדמור מסתמר דיבר בביקר בארץ. אמרו לו, האדם הזה יש דיבוק. ילך לפסיכיאטר. האריז"ל יודע להבחין. דיבוק, לא דיבוק. הרב קוק הוציא דיבוק. איפה זה כתוב? באגרות של הרב צבודה. יש פה אגרות הרב צבודה, צמח צבי. הוא מספר לרב חרל"פ איך הרב קוק הוציא דיבוק. אדם פתאום התחיל לדבר בשפה מוזרה. אבל קודם אספר לכם איך הרמב״ם הוציא דיבוק. בחורה נחמדה במצרים התחילה לדבר בלטינית. זה דיבוק. באו לרב קוק,
הם באו לרמב״ם להוציא את הדיבות. ממש הכתובת המתאימה. ממש הרמב״ם. הרמב״ם היא למדה לטינית פעם? לא למדה לטינית. תרשמו מה שאומר על זה לטינית. רשמו. הוא שאל מי שיודע לטינית מה כתוב פה? כלום. פירורי פסוקים. פסוקים של תהילים בלטינית, חתיכות פסוקים. הוא אמר, מאיפה יישמע כל זה? אמרו, פעם אירחנו בבית כומר. הוא היה מסתובב בפרוזדור, מדקלם תהילים בכל רם. אמר, זהו. נכנס בראש שלה ונשכח. עכשיו יש לה דלקת במוח או משהו כזה וזה בקע. שום דיבור, שום כלום. זה פה יותר מדי דיבור. זה איגרת לרב חרל"פ. קילומטר. האדם הזה לא הכיר את הרב קוק. נכנס. שלום חכם קוק. איך מוצאים דיבוק? על ידי שנותנים לו פקודות אכזריות. הבעיה שמאיפה שהוא יוצא העבר הזה נבדק, אז הם מבקשים ממנו לצאת. הנה מצאתי עמוד מ' מידי כותבי אספר לו מעשה שהיה פה אשר בוודאי עוד לא ידע כבוד תורתו מזה, אף על פי שמעשים אחרים שכאלה היו מתפרסמים פרסום רב והמון. זה לא מעניין. לפני שלושה שבועות במוצאי שבת קודש תרומה כמדומה באו שני ספרדים זקין וצעיר בבכי ותחנונים יחווה כבוד קודשו אדוני אבי מורי ורבי על בנו של הזקן ואחיו של הצעיר כמדומה שנכנס בו רוח מגולגל, וזה כשנה הוא חולה בסירוגין. מחודש לחודש הוא משתמש ברופאים וגם ברפואת נשים, רפואת נשים, רפואות נוחים ונוחיות, ואתה אומר שלא יניח לו שום רופא או רפואה שבעולם אלא שחכם אברהם כהן קוק יבוא אליו, והוא או הרוח צריך להגיד לו לכבוד כבוד ורבי איזה דבר באוזניו, ואז לו קולו ישמע, או שיצווהו לרוח הנכנס בו לצאת ממנו, יצא ירד ממנו וחיה. הוא ציווה להם למר לו שגזר עליו הרב קוק, שבלילה זה יהיה מנוחה ולא יצערה ולבלבל במוח בלילה, ולמחר יבוא אליו. לפי פקודה זו הוא נח בחולה עד למחרתו. אז ביום א' בצהריים הלך אליו כבוד אדוני ורבי, בדרך שאל את אחי החולה איך יוכל לדבר איתו אם יודע לשון הקודש, אז זה השיב לו בשלילה וכי יתרגם לו ערבית. גם זה אמר ששום איש לא הזכיר לו את כבוד קודשנו ורבי על דבר רפואה על ידו, וגם לא ידע כלל מקודם את כבוד הרבי. בבוא הביתה התרומם החולה מעד ממשכבו ואומרו, ברוך הבא סיניור. ולשאלה ששאלו
אבא רבי, בלשון הקודש, ענה בלשון הקודש. וכי נמשכה כל שיחתם בלשון הקודש. ובחזירתם חזר ועיד אחי שהוא אינו יודע מאז שום דיבור בלשון הקודש. באותו רגע דיבר ונעלם. וכשאמר קונה רבי שהוא מצווה הוא לצאת מיטות החולה ולעוזבר, הודה לו על זה הרבה החולה, אמר לדיבוק לצאת, ומה שמרגיש כעת הוא טב לו. בעוד שני ימים אחדים באו שוב למשפחתו והביאו החכם בשי, כבוד מהחכמים הסברדים דפו, להשתדש שבו שנית, כי אחרי שהוא נח לו קצת חזר להתענות בעוצמת יסור הבקוד. אז הלך שני וכמה אנשים איתו, וגם בפעם הזאת דיברו בלשון הקודש, ובפעם הזאת צעק עליו הרב קוק, צעק עליו על הדיבוק בקולות גדולים ובגזרות חמורות וחרמות והשבעות שיצא ממנו תכף ומיד דרך בוהן רגל שמאל, עד שאמר אחרי סירובים רבים הדיבוק שאתה ישמע לו באמת ויצא, אבל דווקא דרך עינו או דרך ראשו, וצעק בקול הדיבוק דרך עינו דרך ראשו. אבל כבוד עבד הרבי חזר וצעק עליו בקולות גדולים ונוראים כנל, שיצא דווקא דרך המקום הנל ולא יזיק לו מאומה וצאתו. אחרי סירובים פרקס החולה בתנועות משונות, איזו שעה קלה וצעק, אוי רגלי רגלי, ואז הוא נח לו. אחרי יום באו שוב לומר שהוא מתעונן על כאב רגלו, אמר להם שזה יעבור משם ימים אחדים. מוזר, עוד סיפור מוזר. אבל הוא אומר לו, לא בזאת תפארתנו, תפארתנו ללמוד תורה וזה. רק יש לו סיפור על רב מפורסם ברומניה, תחבולות חדשות נתפשטו בזמן האחרון לדבר רוחות המתים, שהשואל כתב שזה יועיל לחיזוק אמונה. יש על זה תשובה בדעת כל דעתו של כל לאסור, לא ככה נחזק את האמונה. אחרי נבטל הקיים של כל הסיפורים הללו, כי לא בזאת יתעלל המתעלל, כי אם עשות חסד משפט וצדקה ועסקי לזה השם. אנשים חילולו שבת, חנויות, רוב הפדיון בשבת, הוא סוגר שבת, הוא מפסיד, פתחו בשבת. הרב היה מזמין אותו אליו, עושה סיאנס, ופתאום הסבא של הבן אדם סועק עליו, שבת, פחד, לא פותח בשבת. לא כולם, היו כאחרים שבת, שבת. תחבולה מעניינת, תעשה עוד אחד. תודה רבה שלום, לא ישחק שוב בכלל. הרב קוק פוסק שאסור. גם אומר, הסיפורים האלה, מי אומר שזה נכון? אבל לא, הוא מבטל ערכם. זה לא שווה, זה לא מחשיב. אז מה זה, זה? אחד הוא הוציא דיבוק, ודרך אחד הוא מדבר עם המתים. אלא מה שווה? לא בזאת יתעלל המתעלל, כי אם עשות חסד, משפט וצדקה, והשכל וידוע את השם. זה ערך האדם, ולא כל הטריקים האלה. הגאון מווילנה יולמד בשקידה עצומה. היה ישן 4 פעמים חצי שעה ביממה. בלילה חצי שעה, חצי שעה, ויום חצי שעה. כדי לא לרדם, היה שם את הרגליים שלו בקערה של מים קפואים.
מגיב תריסים שלא יפכו. פתאום, צעקות, הוראות, בחוץ. פיקוח נפש, פתח. דיבוק אמר לה, אתה אליהו, שמדברים עליך בשמיים. אם אתה אומר עליי לצאת, אני יוצא. סגר את התריס, המשך ללמוד תורה. ביטול תורה. ביטול תורה. אין לו זמן לדברים כאלה. הקיצור, לא בזאת יתעלל המתעלל. הבנו את העיקרון. אבל זה קיים. דיבור, דיבור, גלגול, גלגול כפול, גלגול בדומם, או בצומח, או בחי. גלגול בחי. פרה, שוחטים, ים ים ים. הבנתם הכל? מציל את הבן אדם. ירקות, גלגול בירקות. אוהל את הירקות, הנשמה הזה. דומם. מי פה אוכל דומם? אתה אוכל דומם? מי פה אוכל דומם? מלח או אפר. אתה אוכל סלט, גוש קטיף, בלי לחוץ, כי יין חיידקים וכולו, אוכל אדמה. באדמה, גלגול. אתה אוכל, אתה מציל. קושיה! לעתיד לבוא. שלא נאכל בשר. איך נציל את הנשמות המגולגלות בבשר? איי, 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 איי. כותב הרב קוק, אל תדאג. קדוש ברוך הוא יש לו עוד דרכי. זה בסדר, זה בסדר. אבל בינתיים אתם יכולים לאכול בשר. תביא לי עוד מנה, כדי לא, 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 לא. הוא רצה לשאול שאלה. יש אפשרות... תראה, הוא גלגול של אדם עם ראש עגול. זה עגול גלגול. יש אפשרות לאדם שהוא לא קדוש וצדיק, כמו הרב קוק, אפילו רשעה, להוציא דיבוק או לעשות דברים כאלה? לא. רק צדיק עליון יכול להוציא דיבוק. אפשר להתפעל מזה? אפשר ל... אפשר להתפעל מזה, זה מוכיח עליו שהוא צדיק עליון. הוא צדיק גדול, אם הוא יש לו מידות טובות וקדושה וטהרה ותורה וכולו. הרב שלמה זן בך הוציא גלגול, עשה ניסים, לא. למה תורה? הרב יוסף עם מה? תורה. הרב ישי מה? תורה. הרב יש הרב ציודה? תורה. מה אני אגיד זה מני? מי? פעם שאלו את בלטניה, אצל רבו, המגיד ממזריץ' מופתים התגלגלו תחת הספסלים. למה הרב לא עושה מופתים? למה הרב לא עושה מופתים? אני לא מתכופף להרים. לכן זה לא... השרף. רבי יורי מסטרלסק. הוא לא ראה. הוא ידע, הוא עשה כמה פעמים מופתים. אבל הוא לא אוהב לעשות מופתים. לא באים אליי, לא בשביל זה צורבו אליי. אלא ללמוד. יראת השם, אהבת השם, עבודת השם. אבל הוא ידע לעשות מופתים. דוגמה של מופת. איש עשיר, צדיק, הבן שלו נעלם, חיפשו, חיפשו, לא מצאו, בחו, בחו. אחרי 20 שנה, מקווה שאני זוכר טוב, הייתה גזירה ליהודים פה, רבי אורי, עצרו אותו.
היה לפני המושל. אמר למושל, אני יכול לדבר ביחידות עם העוזר שלך? דיבר שעתיים, יצא, אמר למושל, זה ילד יהודי שנגנב. תבדקו בספרים, בדקו בספרים, ילד יהודי שנגנב. זה הילד הזה. מופת. אבל בסדר, מה נעשה? צריך להציל את הילד הזה. חזר לאבא שלו, שמחה גדולה ליהודים. אבל אם לא, זה מופת גדול. לסיום. איש כי יפליא לנדור נדר. המובן של הפלאה זה הפרדה. כמו יפלה במצרים, כולם כאלה והוא לא. אבל רבי אברהם בן עזרא, פירוש אחר. איש כי יפלי, זה פלא. כולם אוהבים לאכול וזה וזה, והוא מוותר. איזה איש פלאי. פעם שאלו, אני חושב, את האדמו"ר מצאנז, זה נכון? שהאדמו"רים עושים פלאים? כן. הם מתנזרים מהנאות העולם הזה. זה פלא, זה פלא. אמרתי פה כמה פעמים, לא להכין ארוחת צהריים. לחם ומלח, הם לא רוצים. אמרתי, לא להכין ארוחת ערב. חבר'ה מכינים. אז איך יהיו פה נזירים? לא יודע, זה מייאש. כן. למה קורה הרב במופתים? שום דבר הרב במופתים. אבל לא בזה יתעלל המתעלל. אלא בתורה או בקדושה או ביראת שמיים או כל דבר. בזה יתעלל האדם. זה לא גאווה להתעלל? מה? זה לא גאווה להתעלל? אבל ניתן איזה ביטוי, הכוונה שמח בעצמו, שווה, או כמו שאומרים הילדים, שווה, שווה. טוב, אז אתה שווה, אתה עושה ניסים, אז מה אני עושה ניסים? עושה נס. אלא התורה, הקדושה, יראת שמיים, מידות טובות, זה גם נס. הדבר הזה. כמו שדיברנו, מקדש את עמו ישראל. כשאדם במקום להיות אגואיסט, מתרומם ומתחתן. זה נס, הדבר הזה. מזל טוב, מזל טוב לחתן. עד כאן סיפורי מופתים.